למה? תקחי את השניים, את השעה. למה דווקא שלושה? 1, 2, 3? למה? למה? לא יהיה את זה לפה? והיא תתקדם עם זה לפה. מה היתרון של הבודדים? תזכירי לי. אני מוותרת עליהם. אם אני כדאי לי להשאיר את הבודדים? לא כדאי להשאיר אף בודד אף פעם. לא כדאי שיהיה בודד. אבל אם אני לוקחת את השלושה, אז אני משאירה פה ריק. נכון. זה לא טוב, אבל היא תתקדם עם זה לפה. ואז היא תיקח את זה. ואת לא רוצה, תפני פה. אז לעשות דבר כזה? כן, הבנתי. אוקיי. שלא יאללה. תיקח. כן, נראה לי אני לא יודעת יותר אחת. 1, 2, 3, 4. אז עוד פעם נעשה. 7. תדלגי לא, כל כאן. מה את אומרת? נכון. מה את אומרת, ענת? את אומרת לא להשאיר ולא כדאי אחד. למה לא לשים להם? למה לא לקחת את זה? למה לא?